פריים אחד של, של הסרט של, של המציאות, ונתבונן על הפריים הזה ונשאל את עצמנו, לו יצויר שכל אורך חיי המציאות היה רגע אחד, האם ברגע אחד כזה היה אפשר להרגיש חרדה? האם ברגע אחד כזה היה אפשר להרגיש אושר? אושר מה שנקרא אצל אנשים אושר? התשובה היא שלא. ברגע אחד של מציאות, אם כל המציאות כולה הייתה קיימת רק רגע אחד, ממילא לא היה לאדם בכלל לא היה רצון עצמי. כי הרצון העצמי של האדם מבוסס על, על החוויות שהוא חווה, שהם גיבשו את הרצון העצמי שלו, שבן אדם נולד עוד אין לו רצון עצמי. בנקודת התחלה עוד אין רצון עצמי מוגדר. ואז האירועים שקורים לאדם במציאות מגדירים את, את הרצון העצמי של האדם. ואז במילה האדם, ברגע שככל שיש לאדם יותר רצונות, ברגע שבן אדם יותר צריך שהמציאות תהיה כך או אחרת, במילה האדם, אם הוא מצליח להשיג את המטרות שלו, אז הוא יותר שמח. אבל מצד שני, הוא כל דבר ודבר, הבן אדם חרד שאולי אני ארגיש, אולי אני ארגיש רע. עכשיו, גם כשבן אדם מצליח להשיג את המטרות שלו, אף על פי כן בן אדם לא מרגיש טוב באמת. זאת אומרת, אף אחד בעולם לא מצליח להרגיש טוב באמת, ולו רק משום שהטוב הזה תלוי בסיבות כלשהן. יש בעולם שני סוגים של טוב, יש טוב שנובע מעצמו, מעצמו, שהבן אדם מרגיש טוב מעצמו, ויש טוב שנובע בגלל סיבות כלשהן. מה זה נקרא טוב שנובע מעצמו? ברירת המחדל היא טוב שנובע מעצמו. ברגע שאין אצל האדם הבדל בין טוב לרע, אז הוא לא מרגיש טוב, הוא גם לא מרגיש רע, אבל הוא מרגיש משהו אחר שהוא טוב, שהוא יותר טוב מהדואליות, מההפרדה של הטוב והרע. כשבן אדם, העיקר העניין זה שבן אדם יצליח לתפוס או יצליח בשכל שלו ובחוויה הסובייקטיבית שלו, כי החוויה היא תוצאה של הבנה. ובן אדם שמבין משהו ולא מרגיש אותו, זה רק משום שהוא לא מספיק הבין את ה... לא מספיק הבין את הדבר. כי ברגע שההבנה ממלאת את האדם את כל כולו, באותו רגע האדם חווה את מה שהוא מבין. באותו רגע, בן אדם שיודע משהו ולא מרגיש אותו, זה רק משום שהוא לא מבין את הדבר הזה בשלמות. ובן אדם צריך להבין בשכל שלם ובלב שלם את העניין של האחדות שיש בין הטוב לרע. וברגע שיש לבן אדם את, את ההסתכלות הזאת של האחדות של הטוב והרע, באותו רגע מה שקורה זה שהאדם מתחיל להתייחס לטוב ולרע באותו מידה. עכשיו, גם בן אדם שבעיניו יש אחדות בין טוב לרע, עדיין גם הוא לפעמים מרגיש רע. מה זאת אומרת? כי עדיין יש לאדם רצון עצמי. גם בן אדם שחושב שהכל אחד, עדיין יש לו רצון עצמי, עדיין יש לו רצונות. אלא שהרצונות של האדם הם לא נפרדים מהמציאות. מה זאת אומרת? ברגע שבן אדם מסתכל על כל רגע של המציאות כעל ישות חדשה, אז הבן אדם חווה את המציאות אחרת. בן אדם אומר, אוקיי, ברגע הזה המצב כזה, ברגע הזה אני חווה רצון, ברגע הזה אני חווה שאני עושה פעולה, וברגע הבא אני חווה תחושה כזאת, וברגע הבא אני חווה תחושה כזאת. זאת אומרת, כל רגע זה משהו שלם בפני עצמו. ונסביר. ברגע שיש לבן אדם איזה רצון, הבן אדם אומר, אני רוצה עכשיו לשנות את המציאות, באותו רגע האדם מתחיל לפחד, כי אדם אומר, אולי אני לא אצליח לשנות את המציאות. לעומת זאת, בן אדם שמסתכל על המציאות כל רגע ורגע כעל דבר חדש, ושזה הכל מתהווה והכל נוצר בכל רגע ורגע מחדש, במצב כזה, גם כאשר האדם מרגיש טוב וגם כאשר האדם מרגיש רע, הוא תמיד מסתכל על זה מהפרספקטיבה של הבחוץ. מהפרספקטיבה של הבחוץ זה כל אחד. והנושא הוא מאוד פשוט. כל בני האדם בעולם, לעולם הם אף פעם לא מרגישים טוב בשלמות. ולמה הם לא מרגישים טוב? וגם אם יתנו לאדם את כל העולם, הוא לא מרגיש טוב בשלמות. ולמה בן אדם לא מרגיש טוב בשלמות? בגלל שהוא אומר זה טוב וזה רע. ואז אוטומטית ברגע שהוא אומר זה טוב וזה רע, אוטומטית הוא כבר מפחד לאבד את הטוב שיש לו. והפתרון הפשוט ביותר, או הפתרון האמיתי, אם הוא פשוט או לא פשוט, זינן אחר, אבל הפתרון האמיתי היחיד, היחיד בעולם להיפטר מכל סוגי החרדות ומכל סוגי הפחדים, מכל הסוגים שיש בעולם, זה אך ורק על ידי זה שבן אדם יפסיק לעשות הפרדה בין טוב לרע. כי אם הכל טוב או אם הכל רע, אז ממילא אין מה לפחד, כי הפחד הוא רק תוצאה של הרצון. בן אדם שאומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אז הוא מפחד שאולי יקרה משהו שהוא לא רוצה. אבל אם הכל רע או אם הכל טוב, אם הכל אחד, הדגש הוא על האחד. ממילא לא שייך להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כי זה אותו דבר, זה כבר לא משנה אם זה ככה או ככה.
וברגע שבנאדם אומר שזה לא משנה אם כך או ככה, ההנאה שלו היא כבר בלתי תלויה, כי ההנאה נובעת מתחושת השלמות, מתחושת ההרמוניה עם המציאות. וברגע שבנאדם אומר זה יותר טוב מזה, או זה פחות טוב מזה, או כל דבר אחר, אוטומטית האדם מרגיש סוג של חרדה. ועכשיו כמובן השאלה הנשאלת היא, זה בעצם איך בנאדם יכול לצאת מהתחושה של הפחד והחרדה. והתשובה כמובן זה תמיד להסתכל על השורש של הדברים. ואם נחדד את הדבר עוד יותר, כשאנחנו אומרים שאין הבדל בין טוב לרע, יש פה עוד משהו יותר עמוק. המשהו העמוק הוא שאיך שאמרנו בהתחלה, פחד וחרדה זה רק תחושה, זה לא יותר מאשר תחושה. כמו שיש תחושה של קור ויש תחושה של חום ויש תחושה של כל תחושה, ויש תחושה של אוהב ויש תחושה של לא אוהב, ויש תחושה של פחד, זה לא יותר מאשר מאשר תחושה. עכשיו, בן אדם שסובל מחרדה, מה שהוא באמת סובל זה לא מהחרדה, הוא סובל מכך שרע לו עם זה שהוא מרגיש חרדה. חרדה זה תחושה. עכשיו, אם בן אדם רוצה להרגיש את החרדה, כמו לדוגמה, בן אדם שולח לסרט אימה ורוצה לחוות את הפחד, ממילא החרדה היא טובה מאוד. עד רבה, הוא שמח, הוא אומר, איזה סרט יפה היה שראיתי ונהניתי להיות בפחד. בן אדם הולך על רכבת הרים כדי לחוש פחד. בן אדם אומר, אני רוצה לחוש פה את הפחד, רוצה שאדרנלין נזרום. זאת אומרת שהבן אדם שהוא נמצא בפחד וחרדה, הבעיה היא לא בפחד ובחרדה, הבעיה היא בכך שהוא לא רוצה את התחושה של הפחד והחרדה. עוד פעם, אפשר להגיד שהפחד והחרדה נוצרים כי מסיבות כאלה ואחרות, אבל הבעיה בפחד ובחרדה הם לא בעצם זה שיש פחד וחרדה. ואני אסביר למה, כי גם איך שאמרנו קודם, גם בן אדם שמבחינתו הטוב והרע עם אחד, עדיין יש אצלו רצון עצמי, ועדיין ברגע שיש בן אדם רצון, אוטומטית יש לו איזה סוג מסוים של פחד מכך שיקרה משהו נגד רצונו. אבל העניין הוא שברמה הפנימית ביותר, בן אדם צריך לרצות את הכל, בן אדם צריך לרצות להגיע למצב שבו הוא אומר, גם אם יש פחד זה טוב לי, גם אם אין פחד זה טוב לי. לא לפח... בן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא לא מפחד להרגיש פחד, וברגע שבן אדם לא מפחד להרגיש פחד, למילה כבר הפחד לא יכול לעשות לו שום דבר. הדרך האידיאלית להילחם ברע, זה פשוט להגיד לו שהוא לא רע, פשוט להגיד לו שהוא טוב. זאת אומרת, האדם מפחד להרגיש רע, אבל אם האדם יגיד לעצמו, אוקיי, גם הדבר הגרוע הזה ביותר, גם הוא מקובל עליי, דיינו, אני מרוצה ממנו בדיוק באותו מידה שאני מרוצה מדבר אחר. זאת אומרת, יש מצבים שאני רוצה משהו וזה קורה, יש מצבים שאני רוצה משהו וזה לא קורה, כשאני רוצה וזה קורה זה טוב, כשאני רוצה ולא קורה זה רע. אבל אף על פי כן, אני בתוך תוכי מסתכל על המציאות בפרספקטיבה כללית, שבה זה ביטוי אחד וזה ביטוי אחר, ושניהם ביטויים של הרצון העצמי שלי. זאת אומרת, אם אני אצליח לחוות שהאני האמיתי שלו זה האחדות, ממילא גם כשהוא עצמו רוצה וקורא נגד רצונו, כשהוא עצמו רוצה וקורא כרצונו, עדיין זה רק שני ביטויים שונים של האני העליון של האדם, כמו שכבר הסברנו את זה כמה פעמים. לדוגמה, נגיד שבן אדם עכשיו חולם חלום, ובחלום קורא לו משהו נגד רצונו בתוך החלום, הרי גם מה שקורה לו נגד רצונו זה בעצם רצונו. למה זה רצונו? כי האני של האדם שנמצא מחוץ לחלום הוא זה שהחליט שבתוך החלום יקרה כך או כך. כשבן אדם עכשיו חולם חלום, בתוך החלום הוא רוצה איזה משהו וקורא לו משהו נגד רצונו, מי החליט שזה יקרה נגד רצונו? הוא עצמו החליט שזה יקרה נגד רצונו. למה הוא עצמו החליט שזה יקרה נגד רצונו? כי האני שלו שנמצא, שחולם את החלום, שחושב את החלום, הוא זה שהחליט שיקרה כך או אחרת. אותו דבר בדיוק לגבי המציאות. בן אדם צריך להגיע להזדהות מוחלטת עם המציאות, שכשבן אדם יגיד אני, הוא ירגיש לא פחות מאשר מה שהוא מרגיש אני ולא אני, הוא ירגיש את האני השלם, את האני האחד. וברגע שבן אדם מגיע להבנה של השורש של האני הראשון, האחד, שממנו יוצאים כל הדברים, אז במילא האדם מסוגל לחוות צביעות רצון מלאה, גם בתחושה של פחד, גם בתחושה של כעס, גם בתחושה של רוצה, גם בתחושה של לא רוצה, ואז האדם באמת מרגיש טוב באמת. והדרך כמובן להגיע לכל זה, איך שאמרנו, זה אך ורק על ידי התבוננות. בן אדם צריך להתבונן, ויש פה שתי אפשרויות. הדרך הקיצור היא אמונה, הדרך הסלולה והבטוחה היא ידיעה והבנה. בן אדם שרע לו ויש לו פחד וחרדה, אם הוא רוצה בשנייה אחת להיפטר מהפחד ומהחרדה, שיגיד לעצמו, ממה אני מפחד?
מזה ומזה, אוקיי, גם אם זה יקרה זה טוב לי. בן אדם פשוט צריך ללכת על התרחיש הגרוע ביותר שקרה. בן אדם שמפחד מאיזה משהו, צריך לשאול את עצמו, אוקיי, מה הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות לי? ופשוט להגיד לעצמו, אוקיי, גם אם זה יקרה, גם זה טוב לי. ברגע שבן אדם באמת יחווה